בנרות הללו אנו מדליקים כמו הילדים המתוקים שאנו מולידים. אפשר לשים בהם את השמן ולטיב הפתילות, אבל משם זה רק תפילות, רק תפילות. הילדים הללו אנו מגדלים, וזה קצת קשה לראות אותם מהצד לפעמים. צריך לשמור מפני הרוח ולשמור על ערנות, אבל משם זה סבלנות, ואין לנו רשות להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בזמן הזה, ואין לנו רשות להתאכזב מהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בסבך הזה, בזמן הזה, בתוך הבית להוסיף עוד אור, אבל בחוץ החושך נהיה שחור משחור, בסימניה של הצפים ועולים ומבלבלים, ובחיוך שלהם מתגלות כל התשובות שלמעלה מן הזמן הם כבר היו כתובות. יש כת קטן חתום בחותם של כהן גדול, הוא לא ייתן להם ליפול, יצא ממנו אור גדול, להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בזמן הזה, ואין לנו רשות להתאכזב מהם, רק לאהוב בלבד ולחבק ולחבק ולהתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בדור הזה, ריבונו של עולם, בורא מאורות ואדם, עזור לנו להבין עד כמה גדולים ומהירים הנרות שנתת לנו, ותן בנו הכוח לאהוב אותם ללא תנאי ולהיטיב עמם ואותם, שיוכלו לעמוד איתן מול רוחות עזות הנושבות בחוץ, שידעו הם עצמם שכל אחד ואחד מהם יכול להאיר עולם. להשתמש בהם, רק לאהוב בלבד, להתפלל לנס כמו בימים ההם. בזמן הזה, בזמן הזה,